זה גם אופציה, למה אתה חייב לשקר? אתה יכול לבדוק פעם אחת לסגור עניין וזהו? פעם אחת תבדוק, יש לי או אין לי בחירה ומה ומי ומה זה, פעם אחת תכתבין וזהו. למה זה כל כך קשה להבין? קודם כל, זה לא קשה. למה אני חושב שזה קשה? לא קשה, הנה, יש לך בספר. קרא, תבין. אבל למה זה כאילו קשה? כי אתה לא רוצה להשתחרר מהשיגעון. זה כמו לשאול למה יש נפרדות בתכלס. למה יש נפרדות? למה יש טיפשות? זה בעצם לשאול את אותו שאלה. למה קשה להבין אם יש או אין בחירה? מאותה סיבה שיש, מאותה סיבה שהאחדות עושה נפרדות. יש כוח בעולם שרוצה שיהיה רע. ולכן הוא גורם לך לא להבין את האמת. הלאה. והאדם לא יכול בשום דרך כלשהי לעשות נגד רצונו. תקרא, קרא את זה עוד פעם ולאט. והאדם לא יכול בשום דרך כלשהי לעשות נגד רצונו. זה עובדות החיים, מה שנקרא. כן. זה הכי פשוט דווקא. עד כאן אנחנו במסגרת ההיגיון. גם בסוף. והאדם... והאדם לא יכול גם לשנות את רצונו. והאדם לא יכול גם לא לשנות את רצונו, בלי... בלי שיהיה לו רצון אחד, אחר, פנימי יותר, שהוא יגרום לו לשנות את רצונו. זאת אומרת, אתה לא יכול לשנות את הרצון שלך, בלי שיהיה לך עוד רצון אחר לשנות את הרצון שלך. זאת אומרת, מי שבסוף החליט, אם אתה תשנה את הרצון שלך, זה הרצון שלך. איך שאתה תהיה? הרצון יותר חזק. זאת שאלה של מי הוא ומי מחליט אותו, אוקיי. ואין האדם... ואין האדם... זה בפרק. לא, זה בהמשך. למרות שיש את זה גם בפרק אחר, אבל במקרה זה גם פרק כזה, כן. ואין האדם משנה את רצונו. אף על פי כן, אלא אם כן, יש לו רצון אחר פנימי יותר לשנות את רצונו. אבל בסופו של דבר, האדם פועל רק לפי מה שהוא רוצה. רק. רק לפי מה שהוא רוצה. והוא לעולם לא בוחר שום דבר נגד מה שהוא רוצה. עד כאן הבנו. יש לך בחר חושבית לעשות כרצונך ואתה מחויב לעשות כרצונך. אוקיי, ומי שהתבונן? ומי שהתבונן עוד קצת פנימה יראה, כי הרצון של האדם הוא לא בשליטתו. כי האדם הוא כל כך טיפש עד שנדמה לו שהוא בוחר לעשות כרצונו. אבל רגע, אבל תשים לב. מי שהתבונן עוד קצת פנימה. מה זה עוד קצת? זאת אומרת לא עד הסוף. הכוונה לא עד הסוף. מה כתוב? מי שהתבונן עוד קצת פנימה, תגלה שהרצון שלך לא בשליטתך. אבל אם תתבונן עד הסוף פנימה, תגלה שהוא בשליטתך. כשאני אומר, לא אמרתי מי שיתבונן עד הסוף. כן, זה חלק מהדרך. מי שבונן קצת, כאילו, בוא נבונן עוד קצת, עוד קצת, עד שתראה את זה בשביל, עד שתראה שאין הבדל בכלל. אוקיי. אז לא, אבל צריך לשים לב, כי אני לא אומר מי שיתבונן יראה שזה, אני אומר מי שבונן עוד קצת, אתה תמיד עם ההסתגעות, תתבונן עוד טיפה, תראה עוד משהו, בונן עוד טיפה, תראה עוד משהו. כן. אוקיי, אז תקרא. אתה למציאות, אה? מי שיתבונן עוד קצת, פנימה, מי שבונה לו קצת פנימה יראה, כי הרצון של האדם הוא לא בשליטתו. כי האדם הוא כל כך טיפש, עד שנדמה לו שהוא בוחר לעשות כרצונו. ואז הוא מרגיש חופשי. אבל האדם הוא רבל, כי הוא לא בוחר את רצונו. כי לבחור בראשו תהליך רצוני. ולכן אין אפשרות שאדם יבחר את הרצון עצמו מתוך רצון עצמי שלו. מה זה נקרא לבחור בתכלס? תהליך רצוני. באופן רצוני, אני בוחר את זה ולא בוחר את זה. אתה רצה עצמו את זה. כי האדם עצמו... כי האדם עצמו לא בוחר מה לבחור. הוא בוחר את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא בוחר מה לרצות. ולמרות שנדמה לאדם שהוא בוחר מה לרצות, הרי שזה תמיד בכפוף לרצון שלו, שהוא גורם לו לבחור מה לרצות. מה כתוב? הבן אדם בוחר, אבל הוא לא בוחר מה לבחור. הוא לא בוחר מה לרצות. אתה בוחר, אבל אתה לא בוחר מה תבחר. אבל זה בחירה בכאילו. למה? הוא בוחר את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא בוחר מה לרצות. ולמרות שהוא אומר, לא, מה זאת אומרת? אני בוחר מה לרצות, אבל זה רק לפי מה שאתה רוצה. שהוא מחליט לך מה לבחור לפי מה שאתה רוצה. עד כאן הגיוני? הגיוני. הלאה. ולומר... ולומר שהאדם בוחר, אבל זה לא עד הסוף בדיוק, כי אם אתה בודק את הרצון... שום דבר זה לא עד הסוף, חכה, ולומר... זה סימס, כאילו... ברור שזה לא עד הסוף, חכה, עוד לא הבנו מי, מה, למה, כמה, אוקיי, ולומר... לא, כי את הרצון עצמו, אם תברר אותו עד הסוף, אז יכול להיות שתגיע שאתה באמת בוחר את הרצון. יכול להיות שתגלה שאולי הרצון בוחר אותך? יכול להיות גם כן, אבל זה... בסדר, הכל בכל מובן. כן, ולומר... ולומר שהאדם בוחר שיהיה לו רצון, ברושו שהאדם נמצא במצב שאין לו עדיין רצון. הוא בוחר את הרצון שלו עצמו. כן, כי לכאורה, בואו נעצור כאן. לכאורה, בן אדם יכול להגיד, אני בוחר את זה שיהיה לי רצון. האם יכול להיות ברמה הלוגית שהאדם בוחר את זה שיהיה לו רצון? בלוגיקה, נגיד, עכשיו, בחוויה,
אף אחד לא חווה שהוא בוחר שיהיה לו רצון. מה זאת אומרת? זה לא אני בוחר, זה נוצר בי. מעצמו אני רוצה. אבל בלוגיקה, בשכל, האם יכול להיות שהאדם בוחר שיהיה לו בכלל רצון? לא. למה לא? כי אם אני נגיד אומרת שאני רוצה משהו, ואני אומרת נגיד שהרצון הוא שלי, שאני יוצרת אותו, אז תמיד יש משהו לפני זה שגולם... אולי לפני זה, זה את נמצאת. אבל תמיד אפשר לשאול לפני. אולי לא רגע, לא שנייה שנייה, אני לא שואל, תעצור. קלטתי לך מאוד. תעצור. אני לא שואל מי גורם לך להיות קיימת. ובואי נניח שמשהו אחר לפנייך. אני שואל על העיקרון, האם יכול להיות שלפני הרצון שלך את נמצאת? יכול להיות בעיקרון. השאלה האם יכול להיות שאת בוחרת שיהיה לך רצון? האם? יכולה להיות חוברת על זה. אין סיבה שלא תראה. אבל אז אני רוצה לבחור. הבעיה היא שבחירה היא תוצאה של רצון. אבל זה גם תוצאה של רצון, כי אז אני רוצה לבחור שיהיה לי רצון. בוא נגיד ככה, יכול להיות שאתה גורם לכך שיהיה לך רצון. אבל לא יכול להיות שאתה בוחר שיהיה לך רצון. איזה רצון כזה? כי להגיד שאתה בוחר, פירושו אני רוצה שיהיה לי רצון, אבל עוד אין לך רצון. יכול להיות שהסיבה שיש לבן אדם רצון זה הוא. אתה אחראי לכך שיש לך רצון, אתה סיבת רצונך, אבל לא יכול להיות שאתה בוחר שיהיה לך רצון. כלומר, אני בוחר שיהיה לי רצון, פירושו אני רוצה שיהיה לי רצון, אבל עוד אין לך רצון, איך אתה יכול לרצות? מה שאנחנו מסבירים עכשיו, נכון גם, מה שאנחנו מסבירים עכשיו, לא אף על פי כן, מה שאנחנו מסבירים עכשיו, נכון גם לגבי אלוהים בעיקרון, כי גם לגבי הראשון בשרשרת, אפשר לומר, האם אלוהים בוחר שיהיה לו רצון או לא? מצד אחד, בוודאות אנחנו יודעים שהוא יוצר את רצונו, כי הוא הראשון. מצד שני, הוא יוצר את רצונו בלי לרצות ליצור את רצונו, כי הוא לא היה לו רצון. והסברנו את זה במקומות אחרים. אתם לא צריכות להתלחשש, סתם, יש פרק אחד בספר שמסביר את הנושאים האלה כבר הסברות. אגב, בוא נקרא את הפסקה עד הסוף. ולומר... ולומר שאדם בוחר שיהיה לו רצון, פירושו שאדם נמצא במצב שאין לו עדיין רצון. והוא בוחר את הרצון שלו בעצמו. שימו לב, לומר שבן אדם בוחר שיהיה לו רצון, פירושו, שהוא נמצא במצב שאין לו עדיין רצון, והוא בוחר שיהיה לו רצון. אוקיי, אבל... שזה קצת בעיה לוגית יש פה. הנה, כתוב פה את הבעיה. אוקיי, אבל אם אין עדיין לאדם שום רצון, אז הוא גם לא יכול לבחור בתהליך רצוני שום דבר. כי עוד אין לו שום רצון עצמי. לכן... ולכן אין שום אפשרות שאדם יבחר את הרצון העצמי שלו. של עצמו. של עצמו, עצמי של עצמו. וגם אלוהים לא בוחר את רצונו, מתוך רצונו, אלא ששם זה מתוך מהותו. גם אם זה בלי הגדרת רצון. ושם גם כל אחד ממש וכולי. הבנו? הבנו שזה כתוב. כן. אני לא ממש הבנתי. לא ממש הבנתי, ברור. אם אני מבינה עד הסוף. אולי צריך לקרוא את ההמשך. כן, מה? מה כן הבנת? בואי נתחיל מה שהבנת. מה הבנת? רגע, אז הפואנטה פה ש... הפואנטה היא שלא יכול להיות שבתהליך רצוני בחרת שיהיה לך רצון. שלא יכול להיות שבחרת בתהליך רצוני שיהיה לך רצון. כלומר שבחרת שיהיה לך רצון, פירושו שבאת ממצב שאין לך רצון למצב שיש לך רצון. אבל אם עוד לא היה לך רצון לפני, מה זאת אומרת? בן אמר, אני יצרתי את הרצון של עצמי. פירושו לא היה לי רצון ויצרתי את הרצון של עצמי. אבל אם עוד לא היה לך רצון ויצרת את הרצון של עצמך, יכול להיות. אבל זה לא בתוך תהליך רצוני. נכון? אם היה רצון. לא קשור למשהו אחר. בואי נגיד שאין משהו אחר. אין משהו אחר. עשיתי משהו אחר. אין משהו אחר. חייב להיות פתאום רצון. לך עוד לא היה רצון לרצות שיהיה לך רצון. יכול להיות שיצרת, אבל לא בחרת מרצונך. כי עוד לא לך רצון. קודם כל חייב להיות רצון, זה מה שאתה אומר. מה שאתה אומר זה בעצם קודם כל חייב להיות רצון. לא, אני לא אמרתי את זה. אמרתי כדי בחירה פירושו ברצוני. אבל עוד לא לך רצון. זה מה שאמרתי, אז בחייב שיהיה לך רצון. כדי שיהיה בחירה. מה שאנחנו קוראים בחירה, ששואלים האם יש לי בחירה או אין לי בחירה, הכוונה האם אני עושה כרצוני או לא. יכול להיות שבחירה זה משהו אחר, אבל כששואלים האם יש לי בחירה או אין בחירה, מתכוונים לומר האם יש לי בחירה כרצוני או לא, ואני אומר,
מצד מה שאנחנו אומרים, שבחירה פירושו תהליך רצוני, לא יכול להיות שבחרת שיהיה לך רצון. כי בחרת שיהיה לך רצון, פירושו שעוד לא עליך, ועכשיו אתה יוצר אותו. אתה צריך להסתדר עם ההגדרה שאמרת על אלוהים. אפשר, עכשיו, אלוהים אמרתי משהו אחר, שנייה. אצל אלוהים אמרתי משהו, אמרתי ששם זה מתוך מהותו. מה זאת אומרת? שזה מה שאת אמרת. זאת אומרת, אצל אלוהים, מה זה אלוהים? אצל אלוהים פירושו המצוי הראשון, ההוויה הראשונה. עכשיו, אם יש לנו הוויה ראשונה, ואין בה רצון או אין, בהוויה הראשונה הבסיסית, אין דבר כזה, יש רצון, אין רצון בכלל. אין בכלל מודעות, אין שום דבר. אין אפילו מישהו שיודע שהוא קיים. בראשון אין שום תודעה. אין פוטנציאל. עכשיו, מתוך זה יש רצון, נניח. עכשיו, אז בוודאות של 100% שהרצון הוא מההוויה. 100%. כאילו, אין מאיפה זה נוצר. כל מה שנוצר, זה מהראשון. כל דבר, יש לו אותה הוויה שמהווה אותו. לכן אצל אלוהים, לדוגמה, הרב, לא אמרתי שאצל אלוהים יש לו בחירה. לא. רק אומר, רק להבין. אצל אלוהים זה מתוך, ביצירת הרצון הראשון, ביצירת הרצון הראשון, זה מתוך מהותו של היוצר. זאת אומרת, כשלך נוצר רצון, נגיד, זאת אומרת, אני יצרתי את רצוני, זאת אומרת, אני יצרתי את הרצון שלי. אוקיי, יצרת את הרצון שלך, אבל עדיין הרצון הזה, למרות שיצרת אותו, אבל הוא לא שלך, כאילו, יצרת רצון. אבל אם היית אלוהים והיית אומר, אני יצרתי את רצוני, פירושו, לפני רגע רק אני הייתי קיים, ומרק אני הייתי קיים, נוצר רצוני. זאת אומרת שרצוני עסקו במהותי. זה משהו שזה התייחסות אחרת, אתה מתייחס בשונה לרצונך. זה לא סתם נוצר לי רצון, זה לא סתם יצרתי רצון, זה אולי סתם, אבל זה שלי, זה הרצון הוא מהותי. הוא המהות שלי. אבל אם כל אחד מאיתנו אלוהים, אז יש אוקיי. את אמרת דבר מהיפוכו, חכי. רק משהו נכון, אמרת, אם כולנו אלוהים, אז יש את זה בתוך כל אחד מאיתנו. לא. אם כל אחד ואחד מאיתנו אלוהים, אז אין כבר את כל אחד ואחד מאיתנו. אז את כאלוהים אחראית לזה שיש לו רצון. את כאלוהים אחראית לזה שיש לי רצון. את כאלוהים אחראית לכל איזה שיש עולם, את אחראית לכל מה שקיים. ובכלל זה גם זה שיש לך רצון, כנפרדת, כן. ואם הרצון הוא מתוך המהות שלו, זה אומר שזה מתוך בחירה? לא. לא, כתוב, מה כתוב? כתוב, אלוהים לא בוחר את רצונו מתוך רצונו, אלא שזה מתוך מהותו, גם אם זה בלי הגדרת רצון. את עכשיו שואלת, איך בפרקטיקה נוצר הרצון הראשון? וזה, יש פרקים אחרים. ואולי אפילו כתוב על זה משהו בסוף, ואני מניח שגם איכשהו כתוב על זה משהו בפרק הזה, אבל זה שאלה אחרת. את שואלת איך נוצר הרצון הראשון, אנחנו עדיין לא שם. ואנו, וגם תשימו לב, ושם גם הכל...